שלום לזאב ז'בוטינסקי. שלום רב. שלום, מומחה לזכויות העם היהודי על ארץ ישראל, הנכד של זאב ז'בוטינסקי. כבוד גדול שבאת לפה ככה לדבר איתנו. הכבוד הוא שלי שאתם מארחים. מה שרציתי ככה לדבר איתך, ואני יודע שגם אתה שותף לא פעם לדאגה הזאת, כשמדברים המון פעמים על הזכויות עם ישראל, על ארץ ישראל, אז אנחנו מכירים, ותמיד גם שם צריך להעמיק ולבחון את זה כמו שצריך, אנחנו מכירים את הסוגיות הדתיות, הרוחניות, הצו הרוחני, מברית בין הבתרים והלאה, אנחנו מכירים את הסוגיות הביטחוניות, defensible borders, גבולות בני הגנה, לא הרבה לצערי אנשים מכירים את הסיפור, את הטיימליין, את הקו הזמן של זכויות העם היהודי על ארץ ישראל, על פי המשפט הבינלאומי בעת המודרנית, החדשה, ואפילו יש כאלה שמקשים ואומרים, תשמע, כולם בורחים להצהרת בלפור, אבל מה, בהצהרת בלפור לא הייתה מפה. ומנסים בצורה הזאת עוד לשלול יותר את הזכות על ארץ ישראל, או לפחות להשתיל את הספק הזה בציבור הישראלי. ולכן קראנו לה מומחה, שתעזור לנו לעשות סדר. איך אתה, בוא נתחיל עם זה, שאיך אתה בכלל רואה את הדברים, ותיתן לנו ככה את הפתיח. כן, בוא נתחיל. עד מלחמת העולם הראשונה, התנועה הציונית הייתה תנועה רעיונית. אני אומר של יהודים עשירים ממערב אירופה ושל הרבה יהודים עניים ממזרח אירופה. ואחרי שהמלחמה הזאת פרצה, כל הסדר העולמי התערער והתמונה השתנתה אחרי סוף המלחמה. היא השתנתה במידה רבה גם בגלל זה שהוקמו הגדודים העבריים על ידי טרומפלדור וסבי, ותרמו למאמץ המלחמתי הבריטי את מה שניתן היה לתרום, למרות שהיהודים לא היו חייבי גיוס באותה תקופה. ואחרי כן, מה שלא ידוע או פחות ידוע, זה שהתכנסה ועידת השלום בפריז. וועידת השלום בפריז היא בעצם האבן שהפכה, זה היה נקודת ארכימדס שהפכה את העניין, והסיבה היא סיבה, כרגיל, לא, אף אחד לא כיוון לזה, אבל זה מה שקרה. ועידת השלום בפריז הייתה קודם כל של המעצמות המנצחות במלחמה, והייתה אירוע מיוחד בכל העולם, לא היה מאז ולא היה עד אז. כל ראשי המעצמות התכנסו בארמון, שהיום הוא מוזיאון, אבל אז הוא היה משרד החוץ הצרפתי, הקדורסה. סליחה, אז הוא היה ארמון ואחרי כן היה משרד החוץ הצרפתי, וישבו שם שישה חודשים. את אמריקה ניהל סגן הנשיא של ווילסון, וווילסון ישב בפריז. את איטליה ניהל סגן ראש הממשלה של איטליה, וראש ממשלת איטליה ישב בפריז. אותו דבר לגבי לויד ג'ורג' מאנגליה, ושם היו 5-6 מדינות שהשתתפו, כשהמטרה הייתה למנוע מצב שתחזור עוד מלחמת עולם נוראית, כמו שהייתה מלחמת העולם הראשונה, והיא באמת הייתה נוראית. ומה שהם עשו, הם לקחו, בעצם משם בעצם נוצר החוק הבינלאומי. החוק הבינלאומי התחיל משם. 1918, נכון? 1919. הם התחילו את הסיפור בהתחלת 1919, בינואר. והוועידה הזאת, היו לה הרבה נושאים על השולחן, כלומר, הסכם הכניעה עם גרמניה המפורסם שהם חתמו בוורסאי בסופו של דבר, אבל היו עוד הרבה מאוד הסכמים, ואחת התוצאות של המלחמה הייתה שאם אתה מסתכל על המפה של אירופה למשל,
את כל המדינות שהן במרכז אירופה, מהקטנות ביותר ועד הגדולות ביותר, הם שינו להם את הגבולות ויצרו מדינות וחתכו טריטוריות מהמדינות שהפסידו, זאת אומרת גרמניה ואוסטריה וטורקיה. ואחד האירועים שקורים פעם אחת בחיי, בהיסטוריה, פעם באלפי שנים, היה שטורקיה הסכימה לוותר על הטריטוריה שלה במזרח התיכון. עד אז היא הייתה הריבון פה, האימפריה העותומנית שלטה פה, וטורקיה הסכימה לוותר על זה, כחלק מהעניין שהם רצו להיכנס חזרה למשפחת העמים. היה שם עוד עניין עם טורקיה, שבהתחלה הכתיבו להם הסכם משפיל, שלא כלל אפילו גישה לים התיכון, ואז אתא טורק בעצם אמר שזה לא יכול להיות, הוא היה אז קצין בצבא, הוא עשה הפיכה צבאית, והביא למצב ששלוש שנים אחרי זה נחתם איתם הסכם, אבל גם באותו הסכם הסופי שנחתם איתם, הטריטוריה לא כללה את המזרח התיכון, והמזרח התיכון ישב על השולחן של המדינות המנצחות, לעשות בו שימוש בעיקרון שנקרא The Power of Disposition, כוח ההסדרה והקנייה. זה היה מושג היסוד של, שנטבע שם, וזה מושג יסוד שנלמד בספרו של פרופסור איאן בראונלי, אנגלי, שהוא היה מומחה בעל שיעור קומה לחוק הבינלאומי, יעץ לקרטר, יעץ להרבה נשיאים בארצות הברית, נהרג בתאונת דרכים בטיול במצרים. הוא קובע בספר שלו שהמדינות המנצחות השתמשו בעיקרון הזה של power of disposition כדי לעשות חלוקה מחדש של הגבולות בכל המקומות שנכבשו על ידן מהמדינות שהפסידו במלחמה. וזה כנראה בתפיסה שהן מנסות לגרום לכך שלא יהיו יותר